לימור מתאמנת, והנה סקיפ מגיע ולא נותן לה להתאמן. אני חושב שזה הזמן שלו לשחק. סקיפ, לך מפה, זוז. זוז. מביא את הכדור טניס שלו. הוא חושב שזה משחק, הוא לא מבין. הוא חושב שאם אני פה ואני עושה דברים מוזרים כאלה, סימן שאני רוצה לשחק עכשיו. הוא גם רוצה לשחק. היי! הוא רואה משהו מהאור שם. די סקיפ, לך מפה. לך. לך. לך, נו. לך, סקיפ, לך מפה, לך. לך. ככה כל הזמן עד שאני מסיימת, הוא עומד פה עם הכדור המאפן שלו.